מטוס הדרימליינר נמצא בפסגת הטכנולוגיה האנושית. נעמה, כשאת ביקרת בו, צילמת משהו מאוד מאוד יפה, מגניב, החלונות של המטוס. בעצם אין שם וילונות, אין שם פלסטיק כזה שיורד, הם פשוט מתקנים בלחיצת כפתור. אמרו שזה מבוסס על כיתוב אור. מה זה בעצם אומר? נכון, אז אור בכלל הוא סוג של קרינה אלקטרומגנטית. מה זה אומר קרינה אלקטרומגנטית? שיש לנו גל שהוא חשמלי, ובניצב לו גל שהוא מגנטי. עכשיו, לשם הפשטות, בואו נסתכל רגע רק על הגל החשמלי. באור לא מקוטב, גל יכול לנוע ככה, ככה. למעשה, המישור של התנודה משתנה לכל הכיוונים. כאשר הגל מקוטב, מישור התנודה בכל הגלים הוא אחיד. אפשר להשיג אור מקוטב על ידי שימוש בחומר הנקרא מקטב. המקטב הכי נפוץ הוא פולרויד, שזה בעצם סוג של פלסטיק, שהמולקולות השרשרתיות שלו מאפשרות רק לאור עם כיתוב מסוים לעבור. זאת אומרת, אור שבכיתוב כזה יעבור דרך המקטב, ואור שהכיתוב שלו הוא כזה פשוט ייתקע ולא יעבור. יש לי כאן מקטב פולרויד אמיתי, שאפשר לראות שהוא טיפה כהה, כי הוא בעצם חוסם חלק מקרני האור, אבל בהחלט אפשר לראות דרכו. הקסם מתרחש כאשר לוקחים מקטב נוסף ומסדרים אותו ככה שהכיתובים הם מונחים זה לזה. עכשיו לא רואים שום דבר בעצם שעובר דרך שניהם. אפשר בעצם להבין את זה באמצעות ההדגמה של הניירות שלנו. שום אור לא יעבור כי אף קרן אור לא יכולה לעבור בשום כיוון. אבל אם נסובב חזרה את המקטב כך שקווי הכיתוב מקבילים, אז ברור ששוב זה הופך להיות שקוף. בדרימליינר לקחו את הרעיון של הכיתוב עוד צעד אחד קדימה. בדרימליינר יש שני מקטבים. שבעצם הם מאונחים זה לזה. אז למה החלון לא אטום? כי התווך שבין שני המקטבים מלא בחומר מיוחד שנקרא גביש נוזלי, או ליקוויד קריסטל באנגלית, שזה חומר מגניב, שבעצם מה שהוא יכול לעשות זה שהאור נכנס דרך מקטב אחד, הוא מצליח לסובב את הכיתוב שלו ב-90 מעלות, כך שהוא יוכל לעבור דרך המקטב השני, כך שבאופן טבעי החלון שקוף ולא אטום. אבל כשמפעילים מתח חשמלי, אפשר לשלוט על כיוון הסיבוב של הליקוויד קריסטל הזה, וגם לא לסובב את הגל וכך לאטום את החלון. ויש לנו כאן משקפיים שיכולים להדגים בדיוק את זה. אפשר לראות שהם צלולים. אני יכול עכשיו בלחיצת כפתור להפעיל מתח חשמלי ולהקחות את עין ימין ולהקחות את עין שמאל. ברגע שאני אנתק את המתח, החלונות התחילו להבהיר חזרה, כי הגביש הנוזלי יחזור למצבו הקודם, שזה בעצם בדיוק כמו בחלונות של הדרימליינר. בחלונות של הדרימליינר. כל אחד אצלו בכיס היום מחזיק מקטב אור, כי המסך של הטלפון הוא מבוסס על טכנולוגיה שנקראת LCD, או פירוש של ראשי תיבות, Liquid Crystal Display. תצוגת גביש נוזלי. יש כאן מקטבי אור וגביש נוזלי, וכל פעם המתח החשמלי בוחר איזה פיקסל, איזה נקודת אור לפתוח או לסגור כדי להציג לנו תמונות שונות. מדהים. אם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו לעשות לו לייק וגם להירשם לערוץ שלנו. ועד הסרטון הבא, ביי!